ברוכות הבאות להדרכה שלי איך לכבס עבודות יד. אני יודעת שרובכם אוהבות לכבס במכונת כביסה, אבל כשמדובר בעבודות יד, מומלץ לכבס את הדברים ביד. זה נשמע קצת מסובך, אבל מיד אני אראה לכם כמה זה פשוט. מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות זה למלא קערה במים פושרים. ולהסתכל על הבד שלנו. במידה ואנחנו רואות כתמים, כמו שלי יש פה איזה כתם כזה של פירות ועוד כל מיני כתמים, אנחנו ניקח קצת נוזל כביסה רגיל, ואנחנו נשפוך על הכתם. נטבול קצת את הבד במים, ונשפשף טוב טוב. עד שהכתם כמעט יורד לגמרי. את שאר נוזל הכביסה אנחנו נשפוך לתוך המים, וגם נוסיף קצת מרכך כדי שיהיה ריח נעים. נערבב את הכל, ונכניס את הבד שלנו לבפנים להשריה של בערך 20 דקות, משהו כזה. אחרי 20 דקות אנחנו נסתכל שוב ונראה אם יש כתם עדיין בפנים, אז אנחנו נעשה עוד איזה שפשוף עדין בתוך המים. וזהו, השמיכה שלנו נקייה. אנחנו נוציא את המים, נסחוט ונשטוף במים פושרים מתחת לברז. השלב הבא שאנחנו צריכות לעשות הוא לייבש את הבד שלנו. אני לא ממליצה לייבש במייבש. אני יודעת שכולם אוהבים את המייבש כי הוא מהיר וקליל, אבל בעצם מה שהוא עושה הוא מקבע לנו את הכתם, במידה ונשאר לנו איזו שארית קטנה של כתם. ולכן עדיף תמיד לייבש בחוץ, בייחוד אם זה מוצר בעבודת יד. אם אנחנו רואים אחרי הייבוש שנשאר לנו איזושהי שארית של כתם או משהו שאנחנו רוצים עוד פעם להוריד, אני ממליצה לשים את זה טיפה בשמש, למשהו בערך כמו 10 דקות, ואתם תראו שהכתם ייעלם לגמרי. טיפ נוסף ואחרון שאני רוצה ללמד אתכם. רובכן אימהות, ולכן אתן מכירות שלפעמים יש כתמים שהם עקשניים ושמנוניים במיוחד. כמו למשל, הכתם של הקקי של התינוק. הוא גם צהוב וגם מאוד מאוד שמנוני. אז מה שאנחנו צריכות לעשות זה לחפש בדיוק באותה שיטה שלימדתי אתכם עכשיו, רק עם מים טיפה יותר חמים, ובמקום נוזל כביסה, אנחנו נשתמש בפרי. לא, אין לי מניות אצלם, מבטיחה, אבל ניסיתי את זה וזה עובד מצוין, הוא מאוד מאוד עובד טוב עם כתמים שמנוניים. אז זהו, זה היה הטיפ שלי להיום על איך לכבס את עבודות היד שלנו. מוזמנות להמשיך לעקוב אחריי בערוץ היוטיוב או בעמוד הפייסבוק, וניפגש!